קודם כל, עד שככה הגענו, ברוך השם, זכיתם לשמוע מהרב הצדיק, אחד הבעלי תשובה של הדור, רבי יצחק גורשומוב, ככה דברי אלוקים חיים. זה, אני אומר לכם את זה בתור יהודי שגאה שיש יהודים כאלה, ואני אומר לכם את זה בלי למצמץ, בלי להתבייש. אומרת הגמרא, רשע שמזכיר אבונות ראשונים. אדם עכשיו היה מלווה בריבית, תזכיר לו שהוא היה מלווה בריבית אחרי שהוא כבר חזר בתשובה, אתה נרשם בתורה, אתה חקוק אצל הקדוש ברוך הוא רשע. אישה שהייתה מתלבשת לא צנוע, היא הייתה בבגדי פריצות, כולם היו מתבוננים בה, מסתכלים על האור שלה, מערערים עליה, חזרה בתשובה, אתה מראה תמונה של המחר למישהי או מישהו, אתה נחשב רשע. רבותיי, רשע זה אדם שמזכיר לאדם אחר אבונות ראשונים. טוב אחרית דבר מראשיתו. איזה רשות צריכה להיות לאדם מסוים שהוא רואה מישהו שחזר בתשובה, והוא בא ואומר לו, מה אתה שכחת מה היית? אתה שכחת מה עשית? כמה נגעת? כמה דיברת? מה ששכחת? אומרת הגמרא הקדושה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה רשע מרושע, אמא של הרשע. זה אין יותר על כפונה ממנו. זה, אייכמן היה לידו צדיק יסוד עולם. אתה רואה בן אדם, אתה רואה בחורה שפעם המסכנה הייתה הולכת עם ערבים. אומרת הגמרא, אישה שלחה עם גוי, השם ירחם, זה הדין של הדין קשה מאוד. זה אם היא לא משתנה וחוזרת בתשובה באמת, אין לה חלק בעולם הזה ואין לה חלק בעולם הבא. אנחנו עכשיו אתמול בדרך לאנשהו, פלונית אלמונית על הקו, יעקב לידי אומר לי, הרב, אתה חייב לעזור לי, מה קרה? היא, יש לה ילדה קטנה, והיא מתקרבת לאט לאט לקדוש ברוך הוא. כבר שומרת כמה שבתות, מדליקה נרות, לא בשבת, לא מדליקה סיגריה, מה זה הרב משתדלת? אבל יש לה בכי וצער על הילדה שלה, מה קרה? הילדה שלה שבת אחת אצלה, שבת אחת בכפר. אמרתי לו, מה אתה אומר, יעקב כפר, אל תביא את השיחה הזאת היום, אל תשבור לי את הלב לפני השיעור, תעשה לי את זה בבוקר. למזלנו, לא יכולה לדבר, הילדה הייתה לידה, אמרה, אני אחזור מאוחר יותר, ושהיא כבר חזרה, אנחנו חזרנו לישון. שבת אחת אצלה, שבת אחת בכפר. היום אתה בא, חס ושלום, אתה עומד מולה, היא חוזרת בתשובה שלמה, אסור להזכיר לה אבונות ראשונים. אם אתה תזכיר לה, שכחת שהייתי מוחמד, הילדה שלך תלך עם ארבע מוחמדים. אתה רשע. אם אתה הזכרת למישהו את האבונות שלו, אומר מרן הגאון החפץ חיים, אם אתה הזכרת למישהו אבונות שלו, ואתה ציירת אותו באבונות שלו, כן, הוא פעם היה עבריין, הוא פעם היה דופק כדורים, הוא פעם הוא היה שכן של שוחט, שוחט היה שוחט בשר, הוא היה שוחט בני אדם. ואתה מזכיר לו, אתה שכחת שאתה היית גנסטר, אתה היית עבריין צעצוע של אגו, אתה זוכר איך אתה היית מרקים פרק אנשים, כאילו זה דומינו, אם אתה מזכיר לו את זה, אומר את הגמרא, אתה רשע מרושע. גם אם אתה צדיק בן צדיק, החוט המשולש, אתה שלוש דורות של צדיקים, המשפט הזה שאמרת, הטעות שעשית בפה שלך, הבן שלך יצא לך סופרנוס. אתה תראה, הבן שלך יצא איזה מאפיה איטלקית. יישב לך בבית סוהר, ועשה לך סימנים של איקס עיגול על הקירות. תמתין. ושתדעו לכם, ישב פה בכיסא הזה אדם, ואמרתי, יש שתי סוגים של מה מותר להזכיר. אבל יש רגעים, אומרת הגמרא, שמותר להזכיר לאדם את העבר שלו, זה בשביל לחזק אחרים ברשותו.
ריש לקיש מוזכר בכל הגמרא, אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש. וריש לקיש היה ריש לקיש. קוראת לו הגמרא ריש ראש לקיש, הראש השודדים. אז לא הבנתי, אתה מדע, כל הגמרא ריש לקיש, ואתה מזכיר שהוא היה פורץ לבתים? אתה אומר, אתה כותב בגמרא שהוא היה מרביץ לאבות אחרי חודש, חודש! עובד האבא 30 יום, לא רואה לו יום ולא לילה בא הביתה עם כסף בכיסים. אומרת הגמרא ריש לקיש לקח אותו, שבר את הידיים שלו, את הרגליים שלו, פירק לו את השיניים, לקח את הכסף, המשיך ללכת. וריש לקיש חזר בתשובה. וריש לקיש קיבל מהקדוש ברוך הוא רוח הקודש. קיבל מהקדוש ברוך הוא אורות עליונים, ריש לקיש נמצא במדור הכי גבוה בגן עדן. מתחת לכיסאה יושב ליד הקדוש ברוך הוא במחיצתו. מרקיע לרקיע אומר הזוהר הקדוש 500 שנה, אבל מהרקיע לשישי עד הרקיע השביעי 3,000 שנה. ריש לקיש יושב שם אחרי 6,000 שנה, בכמה שנים שחזר בתשובה זכה לעבור 6,000 שנה בטיסה. אז מותר להזכיר את מה שעשה ריש לקיש כדי לחזק, שתראו כמה רחוק הוא היה ולאן הוא הגיע. אבל לא בשביל להגיד לו, מי זה ריש לקיש? שכח מה הוא היה, נהיה לי פתאום מה? פתאום נהיה לי חברותה של רבן ירון, מי? זה אחד צריך לשלוח אותו לטיפול לבחור הזה. זה צריך לשלוח אותו ללאה, לתפור לו את השפתיים. זה כל עוד הוא מדבר, הילדים שלו מסכנים, אומרת הגמרא בעוון לשון הרע, ילדים משלמים במיטתם. ומה הלשון הרע הכי חמור, שאתה לוקח בן אדם ואתה שופך את דמו. זו צרעת של הדור, צרעת של הדור, זה עניות ומחלות. ואני אתמול התחלתי לדבר על נושא התשובה, וככה בהקשר לרב יצחק שישב פה לפניי, אהוב שלי, אני אומר לכם ברשותו, הרב יצחק היה עובר ברחוב, דורך על מדרכה בצד ימין, חצי רחוב עובר לצד שמאל. הרב יצחק, זה בן אדם שכל החיים שלו, מה שהוא ראה, אתם עוד לא חלמתם לראות. תביא לי, תאסוף לי פה את כל, את כל מי שאתם רוצים בפתח תקווה, אגבר גבר, לא היה גרם גבר ממה שהיה הרב יצחק. אבל הוא הבין שיש הקדוש ברוך הוא, שינה את כל החיים שלו, הפך את כל החיים שלו, מכל המותגים, לקוסטים, פייר קרדנים, מוגובוסים, מלטחות, כבוד, זמטה, שחור לבן מדוגם, חיה, על תארת הקודש עם אשתו, איזה אישה, בן פורת יוסף. איזה דור ישרים מבורך, לראות אותו לקנות בתשובה שלו. זה אחד כזה, אתם עוד ראיתם אותו פה, אתם בשביל להגיע אליו, עוד תצטרכו לקבוע תור, תקשיבו, מה אני אומר לכם. הקדוש ברוך הוא מעריך את מי שמשתנה למענו. הרב יצחק, אני אתמול בחיפה שאלתי אותם שאלה פשוטה. למה צריך לחזור בתשובה? שיהיו בריאים ישר, יש כמה רבנים שמדברים על תשובה בריש גלי ברוך השם. ויש הרבה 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 שמפחדים להזכיר את המילה תשובה. והקדוש ברוך הוא בשמיים אומר, תראה מה זה, אוהבים אותך. אוהבים אותך, אתה יושב על כיסא מתים עליך כולם. למה אתה לא מזכיר את מה שאני הכי רוצה? מה אכפת לך שיאהבו אותך, שיהיה אכפת לך שיאהבו אותי? אין פעם אחד שמוזכר בכל התורה מה השם רוצה. השם מצווה, השם מבקש, השם מציע. השם נותן לך בחירה, אבל פעם אחד הוא כותב מה אני רוצה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. פעם אחד השם כותב, 3 פעמים ביום, שחרית, מנחה, ערבית, הרוצה בתשובה. ואנחנו התחלנו אתמול ככה שיעור ראשון, למה, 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 למה לחזור בי? מה זה המילה תשובה בכלל? האם מה? המילה תשובה נשמעת מילה גסה? מילה תשובה נשמעת איזה חרדים, ריח מסריח בבית צ'כי כזה. מילה תשובה נשמעת, לא יודע, כזה מסכנים כאלה, כזה שחור לבן כזה, כזה, לא יודע, כזה, כזה, מה זה זה, מה זה תשובה? תשובה זה לחזור לקדוש ברוך הוא, לאבא שבשמיים. תשובה מהמילה תשובה, תשוב, תשוב אליי. שובו אליי בנים שובבים. שובה אליי ואשובה אליכם. תשובו אליי. תחזרו אליי. הקדוש ברוך הוא קורא לכל יהודי כל יום ויום, תחזרו אליי. תחזור אליי.
ואנחנו אתמול שאלנו מה מועילה התשובה, והגענו למסקנות יפות עם הציבור, מי שזה השיעור הזה עלה לפני כמה שעות, מי שמעודכן יכול לראות את זה, שיעור של שעה וקצת, שם דיברנו למה מועילה התשובה, זה גם למסקנה שמועילה לאלכוהול, היא מועילה לילדים שלנו, לאבות שלנו, להורים שלנו, לסבא, לסבתא, לנשמה שלנו, לגוף שלנו, לנפש, למוח, ללב, לכליות, לאיברים, לרפואה, לרפואת הנפש, הגוף, לצמחים, לעצים, לאדמה, לחיות, לפירות, לירקות, להכל מועילה התשובה שלנו. לעם ישראל בכלל ובפרט. לדור שלפניי, לדור של אחריי, לעולם הבא שלי, לעולם הזה, לגלגול הקודם, התשובה שלי מועילה להכל. ואנחנו בשיעורים הבאים נדבר על כל העניין של התשובה, כי הרבה שואלים איך לחזור בתשובה, מה זה תשובה, מה זה ערך המילה תשובה. ואנחנו בעזרת השם נרחיב, רק אני רוצה היום לדבר איתכם על מהלך ראשון בתשובה. מהלך אדיר בתשובה. ככה מביא רבנו יונה בשערי תשובה, בעיקרי התשובה, ביאור ראשון, מה אנחנו עושים תשובה. והשער הראשון שם זה שער החרטה. הדבר הראשון כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר הרב יששכר מרימינוב, שאי אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא בלי להתחרט. רבותיי, אני אשאל שאלה, בזה נפתח את השיעור, ובעזרת השם יהיו שאלות בסוף אני אתן. מי יכול להגדיר לי, נשים, גברים, מה זו חרטה? להצטער במשהו שעשית, אומר פה הצדיק. מסכימים איתו? אם לא, מוריד לכם את הראש. רבותיי, להצטער על משהו שעשית, זה חרטה? זה חרטה? זה חרטה? אבא, לזה חרטה? אבא, שם ייתן לך אריכות ימים, זה חרטה? אתה אומר שכן, אתה? אתה אומר שכן. מה זה? עם רצון לשינוי. אם אני אסתכל אחרי חצי שיעור, אני חוזר הביתה, אני בלי צוואר. כוונה לעתיד, הוא אומר. יפה, עוד תשובות, עוד תשובות. לא לחזור על אותם מעשים, זה כבר קבלה לעתיד. אני שואל מה המושג של המילה חרטה. מלשון חרוט. מה זה נחמן שי ביאליק? אך, בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. פתח תקווה, ערב טוב. התחיל את השיעור שלנו עם החרטה. כל השיעור היום אני אקריא את הקדשות בסוף השיעור. ובעזרת השם, בעזרת השם שתדעו שנמצאים כאן בקהל כמה וכמה שותפים לשיעור הזה, לחלוקה של הערב. מלבד המזמין של הערב, רבי ראובן, שהשם ייתן לו. סייעתא דשמיא גדולה, ברכה והצלחה בלי די. כל אשר יעשה יצליח, אמן ואמן. הוא דאג לכל הצילום, עריכה, הגעה, לכל ההוצאות של הערב. ונמצאים פה משפחת מגירה, האישה, הבעל. נמצאים פה דן, גבאי ועוד חבר'ה מסוימים שביקשו שאני לא אגיד את השם שלהם, שהם תרמו את כל קבלות הערב, שזה ציציות, דיסקים, ספרים, וכל מה שנחלק לכם באהבת חינם בעזרת השם. רבותיי, חרטה, תעזרו לי לפני שאני נכנס בכם וקורא לכם את הצורה היום. כי אתם לא יוצאים מפה היום בלי לדעת מה זה חרטה באמת. אנחנו לא יוצאים מפה בלי להתחזק מה זו חרטה. אנחנו נגיע למסקנות ביחד מה זו חרטה באמת. כי חרטה זה המהלך הראשון, שלב הראשון בתשובה של האדם. מה זו חרטה? בואו תעזרו לי, יש לכם שתי דקות. מה זו חרטה? כן צדיק. אני לא שומע כלום. נראה לי מישהו שם פתח איזה קרומפלקס, אני יודע מה. כן, צדיק שלי. הלב נשבר, איך עברת העבירה הזאת? כפרה עליך מדהים, תשובה מדהימה. הלאה, מה זו חרטה? מה? עצב. מי אמר עצב? רבי אלירן, אתה אומר עצב. אתה אומר חרטה זה שאני עצוב. אני מכיר אנשים עצובים בלי להתחרט. מכיר? וואלה, הוא עשה את העבירה, לא נהנה ממנה, הוא עצוב כי לא היה לו טוב, הוא לא מתחרט על העבירה, הוא לא מתחרט שהוא נגע בה,
הוא רק מתחרט שוואלה, סתם, באוויר, לא לשווה. חשבתי, הוא לא מתחרט על העבירה. הוא מתחרט על זה שהוא לא נהנה מהעבירה. והוא עצור. מסכן כפרה עליו. כן, כן. מתבייש בעבירה ולא מתגאה בה. יפה מאוד. לא מזכיר את העבירה הזאת בחיים. אבל זה גם קבלה לעתיד, שהוא לא יזכיר אותה. כן, נשים, תעזרו לי, מה זה חרטה? יפה מאוד. צער שציירתי את הקדוש ברוך הוא. ככה אומר שערי תשובה של רבנו יונה. איך אני יכולתי לצייר את השם יתברך? איך? נותן לי חיים, נותן לי אוויר, נותן לי בריאות, נותן לי לנשום, נותן לי אוכל, נותן לי עיניים בריאות. עכשיו בחוץ לארץ. ילד שאיבד את הראייה שלו בעיניים. מאות אלפי דולרים כדי לעשות לו ניתוח בחוץ לארץ. ולא בטוח שהראייה תחזור לו. והוא אומר לעצמו, אני התבוננתי במראות אסורים. אני לא מתבייש. מחר יראו לי את זה בשמיים. יראו את זה לכל הקרובים שלי. ידונו אותי, בוא תראה מה ראית בחדר, מה ראית בשירותים, במקלחת, בחדר הסגור, באוטו הנעול. בוא תראה מה ראית. אני מתחרט, איך יכולתי לראות את זה? זה חרטה, אבל מה זאת חרטה? תעזרו לי. מה? להתוודות זה וידוי. אני שואל שאלה אחרונה, פעם אחרונה, רבותיי, מי יכול לעזור לי? מה זו חרטה? מי יכול לתאר לי איך אני מתחרט באמת מול השם יתברך? מה, אני עומד, אבא, שמה, אני מתחרט, אבא, וואלה, באמת, אבא, תקשיב, וואלה, יצאתי לא גבר איתך. זה חרטה? להבין את חומרת העבירה. משמע שמכאן מה אתה אומר לי? שאם אני לא הולך לשמוע דברי תורה, או אני לא שומע שיעור תורה, או שאני לא פותח ספר הלכה, אז אני בעצם כל החיים יחיה בעבירות, ואני לא יודע אפילו שעברתי אותם. אמת? אני שואל שאלה אתכם, האם חרטה, האם אדם שמגיע למצב שהוא מתחרט, זה בעקבות ידיעה שהתווספה לו, או שככה מעצמו הוא מתחרט? מה אתם אומרים? מה? צדיק שלי, יושבים פה גברים, ברוך השם, כולם שומרי ברית, ברוך השם. יושבות שם למעלה אנשים, כולם צנועות, פליסי, חשתבר שמולד. אני שואל אותך שאלה. איך גבר מגיע למסקנה שאני עברתי פשעים, אני עברתי חטאים מול השם 30 שנה? איך הוא מבין את זה? ממה? ממה הוא? איך הוא מבין שזה היה אסור? אתה אומר מכה. זאת אומרת, בלי מכה לא מתעוררים. רבי מנו, כפר, תעזור לי, יש לך 20 שניות. דיסקים, אתה אומר, להפיץ דיסקים, טוב. רבותיי, אתם מסכימים איתי שאי אפשר להגיע למצב של חרטה אם אני לא מבין שאני עברתי עבירה? זאת אומרת, עד שאני לא יבין שהייתי לא בסדר, על מה אני אתחרט? אומר הקודש בריך, הוא אומר ספר הישר, איך אדם יגיע למצב שהוא מצטער אם הוא לא מבין שהוא שגה? ילד שאתה נותן לו מכה ביד, אתה אומר לו, שמע, אתה טעית, אם אתה תיגע עוד פעם, זה יהיה יותר כואב. הוא מפחד? הפחד גורם לו מה? זאת אומרת, הוא מתחרט. מהפחד, אבל הוא מתחרט. ואם הוא לא מקבל מכה, רק אומרים לו, אם אתה תיגע עוד פעם, לא תקבל מחר. ואם הוא רואה, אני אלך איתך, אני אלך איתך עכשיו ככה, דיאלוג. ואם הוא רואה את אבא בוכה על משהו, הוא עשה משהו לא בסדר, הוא לא יודע, הוא ילד. והוא רואה את אבא בוכה, הוא ישאל אבא למה אתה בוכה? ישאל או לא? ילד. יגיד לו, עשית ככה וככה, קוש קוש, זה כאב לי. זה יגרום לו לחרטה? אתה אומר, יכול יותר מהמכה אפילו. כפרה עליך, כן. זאת אומרת שאני לא יכול להתחרט אם אני לא רואה שינוי מסוים בסביבה או בי. זאת אומרת, כמו שהוא אמר פה, אם קיבלתי מכה, למה קיבלתי? מתחיל להתעורר. מישהו נפגע, ממה הוא נפגע? מתחיל להתעורר.
זאת אומרת שכל עניין החרטה זה אחרי שיש לי שינוי או ידיעה. אני ראיתי משהו השתנה, ראיתי, קיבלתי ידיעה, עכשיו אני מתחיל להבין איך הייתי מסוגל. אז מה נכנסת בי? החרטה. רבותיי, חרטה איזה אותיות זה? לא חרטה. לא, יש כאלה החרטה שלהם זה חרטה. אבל יש כאלה חרטה שהחרטה שלהם זה באמת חרטה. חרטה זה חטא, רש, תת ואי. שימו לב, האות הראשונה זה חטא. כשאתה אומר את המילה חטא, זה כבר חטא. שאדם מצטער על החטא שלו. רש! שהיה רש, היה רע, שהיה רע לקדוש ברוך הוא. תת, מה זה תת? אה? מה זה תת? מה זה תת? שימו לב, שימו לב, שתי אותיות ראשונות, חטא, על החטא שלו הוא נהיה רש. אבל אם הוא בא ומתחרט אחרי החטא והרש, הוא נהיה תת. מה זה תת? טהור. ואז באש, הוא נכנס לקדוש ברוך הוא. אם הוא מבין את החטא, ובעקבות החטא הוא נהיה רש, ושהוא רוצה לחזור בתשובה, אז הוא הופך להיות תת טהור, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. תחילת התשובה זו חרטה. שתיים, חרטה, חטא. מה זה חטא? מה זה חטא? מה זה חטא? אה, לא, מה זה חטא? לא, לא, לא. מה יש לנו בלמעלה של הראש עם חטא? חשיבה. אדם צריך לדעת, רבותיי, אנחנו נלמד עכשיו קצר, אם יש שאלות אני אתן. שלב ראשון בתשובה זה חרטה. במילה חרטה יש את החטא, חטא זה חשיבה. הכל מתחיל בגלל החשיבה. הכל מתחיל מהמחשבה. המחשבה מביאה את האדם לעשות מעשים. המחשבה הזאת מביאה אותנו לעשות עבירות. אבל אם תשימו לב, אחרי החרטה, אחרי החטא יש רש. רש זה ראייה. שאם תבין למה הגיעה המחשבה בהתחלה, כי אחריה, כי יש את הראייה שפגמת בראייה. כשאדם רואה דברים לא טובים, דברים אסורים, רואה כל מיני קלקול, אז זה מלא לו למחשבה. אבל אם אדם נזהר בראייה שלו, הוא שומר על הראייה שלו, אז בא לו התת שהיא תארה. ואחרי שהוא בא לתת של התארה, מה יש לו את ה-A? מה זה ה-A? לא, מה זה ה-A? אמרנו. הוא חשב, הוא ראה, אחרי שהוא הבין שהוא חטא בשתי האותיות הראשונות, הוא יתאר, ושתה טהור, מה קורה לך ב-A? התקרבות. אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. אדם צריך לדעת לחשוב כל הזמן, איך יכולתי להעביר במחשבה שלי דבר שאסור? איך יכולתי לראות דברים אסורים? כתוב את המחשבות שלך ישמיעו לכולם. את מה שראית יראו לכולם. את מה שדיברת ישמיעו לכולם. כל מה שעשית כאן בסתר, יפדו ממך בגלוי. אדם אם לא מתחרט על זה, יבוא יום, וחס ושלום לא יספיק לעשות תשובה על זה, הוא לא יוכל לחזור בו. חס ושלום אחד פה יצא מהשיעור הזה. והיה לו ערעור תשובה גדול. ושתדעו לכם, ערעור תשובה זה דבר ענק. אחד השיעורים הבאים שלי גם בעניין מה זה ערעור תשובה. אמרתי להם את זה אתמול גם בחיפה. אם היה פה מישהו שעכשיו ערער תשובה, וואלה, אני רוצה לחזור בתשובה, רוצה להיות טהור. וחס ושלום נדרס במעבר חצייה. חס ושלום קיבל כאן אירוע מוחי. אבל כל השיעור הוא אמר לעצמו חלס, אני יותר לא חוטא לא בברית, אני מהיום מתחיל לעשות מצוות תעשה, אני לא נוגע במצוות אל תעשה, ויצא מפה ונדרס. יצא פה עכשיו אישה אחרי השיעור ואומרת, זהו, אני יותר בחיים שלי לא שמה תמונות שלי בסטטוסים. בחיים שלי יותר, אני יותר לא מכשילה את הגברים.
אני מהיום והלאה לא נותנת לבעלי, בטח אם זה חבר עד שאין חתונה, חס שלום. בעלי, עד שאני לא במקווה, הוא לא נוגע בי. חס ושלום, אני את הילדים שלי מהיום לא מאכילה לו בקשרות. והיא לא הספיקה להגיע הביתה, היא נפטרה בדרך. אבל היה בדעתה לחזור בתשובה שלמה, כי בשיעור כבר היא התחרתה. הוא צודק, איך אני יכולתי לעשות את זה? היא עררה תשובה, אני צריכה להשתנות. והיא לא הגיעה הביתה. האם היא חזרה בתשובה? האם זה נחשב לה שהיא חזרה בתשובה? מה אתה? אתה אפילו מחמיר אומר שלמה. כפרה, מה אתם אומרים? היה פה גבר עד היום חלל שבת בפרסיה. שורף את השבת. זה אין לו חלק באלוקי ישראל, זה. הרב יצחק, אתה מסכים מה שהוא אומר? הוא אומר, שמה, הוא אומר, חשב, עירר, חלס, יצא מהשיעור, נפטר, נגמר, לא מזכירים לו, למה? אבל איך אני יודע שהוא עירר? וואלה, הוא בא לפה עם בו אוגו בוס, שעון של ברייטלינג, כפכפים של הוויאנס, משקפיים של רולקס, המשקפיים יש לו פה שעון בצד, הכובע של אנדר ארמו, מי אני עכשיו אומר, שמה, הרב הזה שיגע אותי. אני חוזר הביתה, אני מהיום הולך רק עם בגדים פשוטים, בלי מותגים, זהו, אני נגמר, אני לא רוצה, אני יותר לא שם את מי שתפר לנאצים, אוגו בוס, תפר בגדים להיטלר. אוגו בוס, כל הבגדים, אוגו בוס, תפר בגדים להיטלר. ואני הולך עם מי שתפר בגדים להיטלר, מי שהשחית את העם שלי. הוא רוצה לחזור בתשובה על זה. הוא מחליט, הוגו בוס, לא נכנס אליי הביתה. אני והוגו, ברוגז. אני בוס, הוא יישאר הוגו. אבל אני לא יודע כפרה עליך שהוא עירר תשובה. הוא בינו לבין עצמו עירר תשובה. מה אתה אומר? זה נחשב שהוא חזר בתשובה או שהוא... יכול להמשיך לזה פינג פונג בגיהנום. מה אתה אומר? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. אמן. מישהו מעלה את הבשה? לא לעשות את זה, נער. כמו שלומדים בקידוש עם הגמרא שרשום שם... הבלת אותי כפר, עליך לרגע אחד. כן, צדיק שלי. שרשום שם שמי שהקידש אישה ואמר את זה שם. אמת, גמרא בקידושין. ספק ידיך בגיטין. נכון, חייב בגיטין. יפה מאוד. רבותיי, אומר הרי הקדוש, מי שירר תשובה. ישב פה בשיעור, אמר בורא עולם, שמע אבא, חלה, זהו, נגמר, אני יותר לא חוטא. אני עד היום לא הנחתי תפילין, אבא. אני עד היום לא שמרתי שבת. אני מהיום לוקח על עצמי אבא כל בוקר, שתי קופסאות על הגוף, שתי שחורים, אחד על הראש, אחד על היד. אחד נגד הנשמה, אחד נגד הלב, אבא. מהיום אני מניח תפילין, כפר הזו. מהיום אני קושר אותך, אני והרסתיך לי לעולם, אני מארס אותך כל בוקר, אבא, כפר עליך. אני לא הולך ביום בלעדיך. אני שם את הטבעת שלך על הבוקר. חלה, סבא, אני עד היום, שבת, מדיק סיגריות, נוסע בשבת, נוסע סמי אופר, מכבי, הפועל, 4-2-3-1. אבא, אני, די, מספיק, אבא, חלס. אני מהיום, אבא, אני שומר. ועלה ועלה, כל המצוות עשה שלא עשינו. ועל מצוות לא תעשה, אבא, מה איזה עונש מגיע לי. מהיום אני לא עובר עליהם, אבא. עירר תשובה. ולא הגיע עליה להזדמנות לקיים את התשובה הזאת. אומרת התורה, ערער בתשובה, רצה לחזור בתשובה, ולא קיבל את ההזדמנות הזו, צדיק גמור. ערעור תשובה. עכשיו כולם פה מערים תשובה, יש לכם זכות, צדיקים גמורים. אחרי שתי דקות, שומע, איפה הרנטה? עכשיו שמעת ערעור תשובה, כפרה עליך. שומע, יש איזה משחק היום, איזה טקסס, משהו, איזה הולדם. עכשיו עירר את התשובה. אבל מי שאחרי השיעור הזה יצא וממשיך, ללמוד תורה, ללמוד תורה, תקשיבו טוב. מה כתוב לנו? גמילות חסדים, כיבוד הורים. איזה מצוות, הכנסת אורחים. ומה כנגד כולם? למה? אני רוצה תשובה. אם תענו לי, למה? לא הבנתי. ידע. חשבתי דיאטה.
כי אני כבר התחלתי כבר. זה גם חרטה על כל מה שאכלנו בלילה. ידע. רננה הצדיקה אמרה פה ידע. זאת אומרת, אם תלמוד תורה כנגד כולם, אם אני לומד תורה רבי מנו, אז בזכות התלמוד תורה, אני יכול לקיים את כל מה שנאמר, הכנסת אורחים, גילות חסדים. אבל אם אני לא לומד תורה, אני לא יודע איך לקיים את המצוות. יש מישהו ובא אמר לי, שמע, אני עושה הרבה מצוות. כששמעתי מה הוא עושה, אמרתי לו, כפרה, אתה עושה עבירות. אמר לי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אני כל ערב שבת, אני שם להם אוכל ליד, איך זה יכול? אמרתי לו, כפרה, עליך זה עבירה. אמר לי, איך זה? אמרתי לו, בוא, אני אראה לך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אם הוא עושה עם הכסף שלך, בכסף שאתה הבאת לו, הוא עושה עבירה, זה עבירה שלך. תלמוד תורה כנגד כולם, שבזכות התלמוד תורה אתה יכול לדעת איפה אני בסדר, איפה אני לא בסדר. איפה אני צודק, איפה אני לא צודק. מה מותר לי, מה אסור לי, עם מי מותר לי, מי אסור לי. איפה מותר לי וכמה מותר לי, כמה אסור לי. ואם בכלל מותר לי, אולי אסור לי. אולי אני חייב, אולי אני לא חייב. אולי זה רק זכות, זה לא חובה. רבותיי, שתדעו לכם. אני רוצה לשאול עוד שאלה קטנה. מי יודע להגיד לי איך אדם צריך להרגיש בחרתה שלו? איך אני אמור להרגיש בתור יהודים שמתחרד מול השם? החפץ חיים מסביר את זה, אתם תהיו בשוק. איך אני אמור להרגיש שאני מתחרד? כן, מי יכול לעזור לי? שאני בא ומתחרד מול השם. אבא, אני מתחרד. אבא, איך חשבתי דברים אסורים? איך פקפקתי בך, אבא? איך הרערתי עליך, אבא? איך יכולתי להסתכל, לשמוע דברים? איך יכולתי לדבר, אבא? איך הייתי מסוגל לעשות נגדך? מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה גדול הגדולים, כל העולם בידיים שלך. אתה ארצות הברית מאז שטראמפ נשיא פירקת אותם. מאז שהלבן שהחליף את השחור, אבא, אתה סטלם שחור באמריקה שם, אבא. כל יומיים סופה חדשה, השם שלה זה קליפה גויה. אבא, קראת אותם, אירמה, אימשמה, איזה שמות של קליפות. אנסטסיה, קריסטינה, מריה, נדיה, כל השמות של כל אוקראינה. כל יומיים שריפות, בתים נשרפים, הוא מפגר על עקומה 32, 34, בניין לב, אני יודע מה, פירל אנשים לתוך הלבבות. אבא, אני חצי שנה פירקת את אמריקה. כל העולם הזה בידיים שלך, כפרה עליך. מישהו יכול נגד הכוח שלך? אם אתה רוצה, אתה מכניס למישהו ג'וק בראש, בשנייה הוא מנורמלי הופך לסתום. כל בית משוגעים זה אנשים שאומרים לך, אני משיח. כולם! אתמול היה נורמלי. ישבת איתו, שדיברת איתו, ראיתם ביחד, האח המונגול. אמרתם מי ינצח, מי יישאר אחרון. אני רוצה הסבר, איך בן אדם שאתמול ישבתי איתו בשולחן, בקיוסק, ישבנו, דיברנו, צחקנו, קם בבוקר, אומר לך, אני ראיתי את אלוקים. באמא שלך, מה דיברתם? לא, ראיתי לו בוואטסאפ. הוא סימן לי, אמר לי, ראיתי, הוא גם ראה שתי פסים כחולים, הוא אומר לך. מה, באמא שלך, כן. איזה תמונה יש לו בסטטוס? כל יום מחליף תמונה, ציין את עצמו סלפי שם, הוא דומיין! אני מכיר אנשים, מסכנים, מסכנים! למד תורה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, חמש. ארבע, שלוש שנים, אני יודע מה כל אחד והזמן שלו. הוא קם בבוקר, הוא מחליט שהוא בבא. זה אומר לך, אני רואה דברים, אני מדבר עם המתים. אני משוחח עם שדים. אני יכול לראות עליך אתמול, שלשום, מחר, מחרתיים, הכל אני רואה. מה קרה לך, מה השתגעת? אנשים 80 שנה בתורה לא הגיעו לרמה שרואים. אתה שלוש שנים רואה הכל? רבותיי, אני שואל שאלה. הרי הכל בידיים של הקדוש ברוך הוא. בורא עולם יכול לשים בבן שלך עכשיו, שנאה לתורה בשנייה. הוא קם בבוקר, לא יכול לראות תורה. הקדוש ברוך הוא יכול לשים בראש של הבן אדם בשנייה אחת שיגעון. זהו, השתגע, התחרפן. יכול לשים לך בנפש שיגעון, אתה קם מדוכא. לא בא לך לקום.
בא לי למות. אני לא רוצה לחיות. ישרף היום שנולדתי. מה עשיתי? לא בא לי. מה קרה לך? אתמול בפלאק הבאת פליקים. מה יש לך? אתמול שברת העצמות באומן 17. מה נהיה לך? לא, אני מרגיש ריק. מה קרה? יש הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא שם, הוא נותן, הוא לוקח, הוא את אף אחד לא שוכח. רבותיי, אני עושה חרטה. איך חשבתי מחשבות? איך ראיתי מראות? איך עשיתי את כל השטויות? איך הייתי מסוגל לתת לאנשים חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום לתת להם חס ושלום מאכל לא כשר? איך יכולתי להביא לבן אדם מאכל לא כשר, להאכיל אותו מאכל לא כשר? איך יכולתי לפתוח מסעדה כנגד הקדוש ברוך הוא שכל המאכלים שם טרפות ונבלות? איך יכולתי לשלוח סרטון לחבר שלי של איזה שיר יפה חדש, שהיא שם זמרת והיא בכלל שרה על במה בלי בגדים וכל הקהל יותר בלי בגדים ממנה? איך יכולתי לשלוח לו 4 דקות של עירום וזימה? איך יכולתי לקחת חבר לסינמה סיטי לראות סרט חדש של וונדר וומן? איך יכולתי? לא, אומר לך, מה, היא משלנו? יותר גרוע, חלק משלנו. מלא, הייתה משלהם, היא משלנו. לא, איך אני יכולתי? רבותיי, איך מתחרטים באמת? תעזרו לי. הבנו שצריך להתחרט קודם כל? הבנו שמי שתחזור בשורה צריך להתחרט? את זה הבנו. עכשיו תעזרו לי איך מתחרטים. איך אני מתחרט? אני רוצה לשמוע פה בן אדם שיכול להעיד על עצמו, כן, אין אדם מעיד על עצמו, כן, אבל בן אדם שיכול להגיד על עצמו, אני מכיר מישהו, או שאני יודע שצריך להתחרט בצורה 1, 2, 3. עכשיו, יש פה אנשים שברוך השם הבינו, שמה, העולם הזה זמני. הקדוש ברוך הוא יקטוף אותי עוד מעט. זה יכול להיות שעה, זה יכול להיות שעתיים, זה יכול להיות חודשיים, זה יכול להיות שנה, שנתיים, זה יכול להיות 20 שנה. ימי שנותיך בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. למישהו יש פה גרנטי שהוא יחיה עוד יום, עוד שעה, עוד שעתיים? אף אחד. עלתה טיסה באלה לתמול, נחתה אחרי 17 דקות. אישה בת 70 ומשהו קיבלה התקף לב. היא הלכה לחזרה הביתה או לנופש. היא חשבה שהיא לא תחזור. היא חזרה ישר לקבורה בארץ ישראל. ילד עם חום גבוה. מילאו לו גיגית מלאה במים קרים לצנן לו את החום. אתמול בקריות. שמו לילד גיגית מלאה במים קרים, הילד עם חום. שמו את הילד בתוך הגיגית. הילד מהשוק של המים איבד הכרה, ונמצא מצב קריטי אנוש ברמב״ם. ילדה מתוך שינה בארצות הברית, מתוך שינה. יצא החוץ על הבריכה של אינטקס. מתוך שינה יצא לבריכה, נפלה לתוך הבריכה, רואים את זה במצלמה. מתוך שינה. נפלה לבריכה מתוך שינה, קמו בבוקר לא מצאו אותה. עד שחיפשו אותה וחיפשו אותה וחיפשו אותה. וראו ילדה צפה על המים. רבותיי, חסר צרות? אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא מתקרבים אליי, יהיו צרות רבות. אתם תמצאו הרבה צרות, הרבה בעיות, ולא תהיה לכם ברירה ושבתם עד השם אלוקיכם. אתם תשובו אליי. השאלה אם תשובו אליי בטוב או ברע. אבל אם אתם כבר רוצים לשוב אליי ואתם רוצים לתחשבים אליי, קודם כל תתחרטו על מה שעשיתם. ועכשיו אני שואל שאלה. איך אני מתחרט? מה זה חרטה? מה זה חרטה? מישהו יכול פה להגיד לי איך אני עכשיו חוזר אחרי השיעור הזה, אומר הבנתי, חלס, נגמרו משחקים הקדוש ברוך הוא. איך אני מתחרט, רבותיי? נלחם עם היצר, אתה אומר. כן, אבל איך אני מתחרט? אתה צריך לבכות על זה. אבא, איך הייתי מסוגל להלוות בריבית? אבא, איך יכולתי להלוות ליהודי בריבית? איך אני יכולתי ללכת בחשיפות, לא בצניעות ברחוב, להחתיא את הגברים, בורא עולם?
אתה חושב שעל זר על בטלה צריכים ללמוד רק הנשים, רק הגברים? גם נשים. אומרת הגמרא בהבמות, שהם, יש להם חלק ביצר ובזר על בטלה של הגברים. שהגבר ירר עליה. אישה שהיא לא צנועה היא גורמת שיחשבו עליה. ובעקבות שהוא שפך זר על בטלה, יש לה שותפות בזרע שהוא שפך. ועל כל טיפה שהוא שפך לבטלה, אומרת הגמרא, ישפכו טיפות ילדיו. אני רואה גווה את זה מהילדים שלך. על כל טיפה דם שיהודי יוציא מהעיניים, כי אתה גזלת ממנו ממון, אני יוציא את זה מהילדים שלך. קדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד מידה עם כולם. ואני רוצה לבוא, אני רוצה להתחרט. אני רוצה להגיד, אבא, סליחה, אני אביתי, חטאתי, פשעתי. איך אני מתחרט? זהו, אני אומר, אמא, אחר, אני מתחרט. מה נתן לי כפרה, סנדק? מה קרה לך? איך אני מתחרט? אני עכשיו לבד עם עצמי, רוצה להתחרט, איך אני מתחרט? עזוב, אני איך אני, מה אני צריך להרגיש? מה אני צריך להרגיש? מי אמר בושה? מי אמר בושה? בושה, מדהים, מה עוד? מה אני צריך להרגיש שאני מתחרט? צער, מדהים, צער, בושה, נכון, מה עוד? פחד. אולי גם שמחה, יפה, זו שמחה שהיא מותרת, שאני מכיר בקדוש ברוך הוא, ואני שמח שבזכות שהכרתי אותו, אז אני יכול לשוב אליו. אבל שאני עומד ומתחרט, מה אני אמור להרגיש? כפוי טובה, נכון מאוד, עצב, בושה. רבותיי שבאים לבית משפט, בסוף הדיון, לפני גזר דין, השופט שואל אותך, צדיק, אתה מתחרט? אם אתה אומר לו מאוד, ואתה תחזור על זה, מה פתאום? עזוב שאחרי שעתיים הוא שם עוד פעם. אתה מתחרט? כן. כמה? מאוד. ואתה גם בוכה, עד עמקי נשמתי. איך עשיתי את זה? השופט יחוס עליך? אפילו שופט בשר ודם יחוס עליך? על אחת כמה וכמה שופט מלך מלכי המלכים. רופא כל בשר הוא מפליל לעשות. בטח שיחוס עליך. ילד שבא ואוכל לך, אבא, תהיתי, נבקש סליחה, אבא, אני יותר לא אעשה את זה, אבא, אני מצטער! אבא, אני גם עצוב, איך ציירתי אותך? אתה תתמלא רחמים אליו, תיתן לו צ'אנס, תיתן לו? בטח שכן. שאדם בא להתחרט מול הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן יבוא כילד קטן מול אביו, שפשע וחטא וצייר אותו, ויעשה תשובה ויתחרט ויתחנן, אבא, איך הייתי מסוגל לצייר אותך? אבל מחמיר ואומר החזון איש שהאדם בא ורוצה באמת, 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 באמת להתחרט, באמת לעשות תשובה. הוא צריך לבוא כבן עני, כילד עני שאין לו כלום יותר בעולם. והתקווה היחידה שלו זה הקדוש ברוך הוא. ולהגיד, אבא, אני מתחנן אליך. עברתי את כל העבירות, אבא. עוד מעט אני אתוודא גם מה עברתי, עוד מעט זה השלב השני. אבל אבא, אני קודם כל הבנתי שאני לא בסדר. אני הבנתי איך שגיתי, איך עשיתי את זה, איך הייתי מסוגל? איך הייתי מסוגל לתת, איך הייתי מסוגל לעשות? איך הייתי מסוגל להגיד? איך הייתי מסוגל להקליט ולהפיץ? איך הייתי מסוגל מאשתי לבקש תעשה לי 1, 2, 3? איך הייתי מסוגלת להסתכל על גבר אחר חוץ מעל בעלי? איך אני יכולה להגיד על גבר אחר חתיך? אומרת הגמרא, כך מדברת אישה פרוצה, שיש לה בבית בעל, והיא אומרת לה, ראית איזה חתיך הוא? אולי נסדר לך אותו שידוך? מה זה, ראית אותו חתיך? תגידי, מה, את משוגעת? מה נהיית לי פה, אנטונלה? מה זה הוא חתיך? מה, את, מה, מה לא הבנתי, מה, את בארגנטינה, בתוכנית של ויבה? מה זה הוא חתיך? תשמרי את העיניים שלך, לא מתביישת. אישה כזאת אומרת, הגמרא בעלה, ודאי, מערר על נשים אחרות. רבותיי, אתם יודעים מה כותב החפץ חיים, מה זו חרטה? חרטה זה נהג סמי טריילר שנכנס למסעית והוא שומע טוט, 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 הוא עושה רוורס ואז הוא שומע מה קרה? עצור! מה קרה? מכות בדלת תפתח, מה קרה?
דרסת ילד. דרסת ילד! אומר, אני? אומר לו, כן, דרסת ילד. יוצא החוצה, רואה ילד על הכביש מוטל על הרצפה. מתחיל להתחרט, איך עשיתי את זה? איך לא ראיתי את הילד? איך לא ראיתי אותו? לא לגעת בילד, אומר לך איזה פרה, לא לגעת בילד, הוא משתגע, בינתיים משתגע, הולך, משתגע, איך עשיתי את זה? יור, מה אני אעשה? יש לו עכשיו אופציה, אני אברח. אה? אם אברח, עונש לא גדול, נכון? אני חייב שער, אני חייב זה, אני אולי אתפלל, אני משהו, מתחיל להתחרט. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, אותו נהג סמיטריילר שדרס ילד ברוורס, הוא מתחרט. הוא מתחרט או לא? הוא כל החיים שלו התחרט? יסורי מצפון זה חרטה או לא? בא שוטר, בוחן תנועה, בא אמבולנס, בא כולם, עטפו את הילד. הילד נפטר. הוא יושב שם בוכה, הרגתי ילד. ככה אומר החפץ חיים. איך אני אסתכל אל ההורים האלה בעיניים? איך אני אסתכל לאבא בעיניים? לקחתי להם ילד. הוא מתחרט? חרטה חזקה? זו חרטה או לא? אני רוצה לדעת. רבי יצחק כפרה, זה חרטה? זה חרטה, רבי יצחק, זה חרטה? מה אתה אומר, זה חרטה? רבותיי, דרס ילד. בא בוחן תנועה, בא שוטרים, בא אמבולנסים, יטפו את הילד. נפטר הילד. זו חרטה, רבי מנו? אני מכיר פה הרבה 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 נשים ואנשים שעשו הרבה עבירות בלי כוונה, כפר הרבי אלירן. אתה בעצמך יודע, כמוני, כמוך, כמה דברים עשינו בלי כוונה. מה, אנחנו רצינו להכניס את הקדוש ברוך הוא? אתה כפר עליך, אהוב שלי, אתה כולך, כולך, כולך כפר. אתה רצת פעם להכניס את השם, אתה היה בדעתך לעשות כואב לאבא? אבל גדלנו, גדלנו עקום, כפר עליך. גדלנו עקום. גידלו אותנו שמי שיש לו כסף הוא גבר. מי שהולך יותר עם נשים הוא אכבר גבר. אתה מבין? ככה גידלו אותנו. מי שלא שותה 100 גרם על הבוקר, ולא מחזיק איזה סיגריה, אז הוא בטח לא גבר. אתה ככה גידלו אנשים, מה גידלו ככה? מה? כל אחד והשטויות שלו והמנהגים שלו והעדות שלו. ככה גידלו דור עקום. לא לימדו לנו שגבר זה לגמול חסדים, ביישן ורחמן. רבותיי, מי שהרג את הילד הזה יש לו חרטה, הוא מתחרט? כן או לא? הוא מתחרט. הוא מתחרט, רבי אברהם כפרה עליך? הוא מתחרט. הוא כל חייו מתחרט, הוא אומר פה אבאלה. אומר החפץ חיים, זו חרטה. כמו שהוא מתחרט על זה שהוא הרג ילד, הוא חייב לבכות ולצרוח על זה ולהתחרט כל חייו, על כל עבירה שהוא עשה. אבל אם הוא עשה עבירות כל כך קשות, כמו זר על בטלה, כמו חוסר צניעות, כמו שבת, כמו עבירות של מאכלות אסורים, כמו עבירות של חס ושלום לשון הרע, מראות אסורים, שמיעה אסורה, אומר החפץ חיים, זה כמו אותו נהג סמי טריילר, שבא לראות את הילד, מסובבים לו ומראים לו שזה הילד שלו. אומר החפץ חיים, כי אם הוא לא יתחרט על העבירות החמורות שבתורה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו להצטער כמו חרטה. מפה אתה למד, אומר החידה הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, אם אדם מתחרט, הקדוש ברוך הוא מונע ממנו אסונות. אם אדם מתחרט, יש לו פתח לתשובה. אם אדם מתחרט, הקדוש ברוך הוא מנקה אותו ואת ילדיו. אם אדם מתחרט בעצם הצער שהוא מתחרט, והוא מתחרט מאוד מאוד מאוד, הקדוש ברוך הוא לא יראה לו צער ילדיו. עצם זה שהוא בוכה על העבירות שלו, לא ישלמו הילדים שלו. כי אם הוא לא יתחרט על העבירות שלו, הקדוש ברוך הוא יגרום לו להתחרט בילדים שלו.
שמעת מה אומר? לא אני. לא אני, כותב את זה בן אדם שבגיל 80 אמר לתלמידים שלו, כמה שיניים יש לי בפה, כמה יש לי? ואתם יודעים שליהודי יש 32 שיניים, כמניין הלב, כמניין התורה שהיא 32, בראשית ישראל, למד ובית. 32 שיניים, כי הלשון זה התורה, זה הקודש. השיניים זה הארון והשפתיים זה הפרוכת. חפץ חיים, בן אדם שמר על הלשון שלו כל החיים. אמר, תגידו לי, כמה שיניים יש לי? 32. הוא כתב שמי שמצטער, מי שמתחרט על העבירות שלו, כאילו חס ושלום דרס את הילד שלו, יראה את הילד שלו בריא עד 120. הוא יזכה שהבן שלו יגיד עליו קדיש. זה לא אני, זה חפץ חיים כתב. ומה הדרך הכי טובה להתחרט? צדק צדק תרדוף. אומר הרמב"ן, מה זה צדק צדק תרדוף? ברוך דיין האמת, הקדוש ברוך הוא שופט בצדק, צדיק השם, צדיק צדק. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה הלכת איתי ככה, אני ארדוף אחריך עם הדין, צדק צדק אני ארדוף אחריך. אבל אם אתה תבוא ותעניש את עצמך, אומר הרמב"ן, ואתה תדון את עצמך, ואתה תעניש ותשפוט את עצמך, אתה תהיה זה שרודף אחריי. אתה עכשיו ראית מראה שאסור, תעניש את עצמך. רבי יצחק, אני ראיתי מראה אסור, תעניש את עצמך, שלוש שעות, איזה עונש שקשור לעיניים. שלוש שעות. אבא, אני יש לי בכיס 2,000, אני עכשיו רוצה להוציא מהכיס לראות רק 1,800, אני 200 נותן צדקה. כל פעם שאני אפול מלא המראה אסור בעין, שהעיניים שלי יסבלו, יראו עד היום, חבילה שלה, 10 אדומים, היום זה כבר כחולים, מעכשיו שאני, יקבו לי העיניים לראות 9. פגמתי בעיניים, שם אני אשלם. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, אומר הרמב"ן הקדוש, אם אתה תעניש את עצמך צדק צדק תרדוף, במקום שהשם ירדוף אותך, אתה תרדוף אחריו. אני דיברתי לשון הרע? כן? נפלתי בלשון הרע. אבא, אני יודע, חטאתי, אביתי פעל, אני מבקש סליחה, אני עושה הכל, מה שצריך. אבל אני לא רוצה שתיאסר אותי. אני עכשיו גם רעב, אני 3 שעות מחכה לאוכל. אני מעניש את עצמי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אדם מעניש את עצמו ודן את עצמו, אומר רבי נחמן, אם אתה הענשת את עצמך, אתה מנעת מהקדוש ברוך הוא להעניש אותך. שזו חרטה. זה חלק מהחרטה להתחרט, להגיד, אבא, אני מתחרט. איך אני מתחרט? אני מעניש את עצמי. אני לא מאמין שעשיתי את זה. ואני רוצה לשלם אני במקום שאתה תגבה ממני. רבותיי, שעוברים במכס בשדה התעופה, אם תופסים אותך עם איזה טלפון, אז אתה תשלם את הכפל כפליים של הטלפון. אבל אם עברת באדום, והתוודעת שאני הבאתי משהו שהוא מעל, אתה תשלם איזה סכום הפרש, עוד 300-400 תשלם, ואתה עובר, אתה תשלם. למה? אתה באת לבד. אתה עברת דרך האדום. אתה באת לבד ואמרת להם, רבותי, יש לי פה משהו של איסור שאסור להכניס, ואני יודע שצריך לשלם עליו מיסים. אני קניתי ב-X כסף, הנה החשבונית, אני צריך להוסיף משהו שווה, הנה עוד X כסף, אני מוסיף עוד 300. עברת. אבל אם יתפסו אותך בירוק, שאתה באת כאילו אתה צדיק יסוד עולם, ותפסו אותך עם כמה טלפונים, יקחו לך את כל הטלפונים, או שתשלם כפל כפליים עליהם, עדיף שלא היית קונה אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הענשת את עצמך, אתה מנעת ממך את העונש ממני. רבותיי, כמה חשוב להתחרט. כמה חשוב לבוא ולהתחרט מול הקדוש ברוך הוא, אבא, אני מתחרט, אני מתנצל, אני מצטער. אני לא אחזור על זה, אבא. אומר החפץ חיים, אבא שוכח ילד באוטו, שוכח ילד ברכב, הוא מתחרט על זה או לא? מתחרט? הוא מתחרט, רבי יצחק, מתחרט. יש לו חרטה? מתחרט, שוכח ילד, מה, הוא בכוונה שכח? הוא בכוונה שכח? יש אבא שוכח בכוונה את הילד שלו באוטו, בחום הזה, יש דבר כזה, אבל הוא מתחרט, כל החיים מתחרט. אומר חפץ חיים, אם הוא יעמוד מול הקדוש ברוך הוא והתחרט על כל העוונות שלו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מחול, מחול, מחול לך. על כל העבירות שלך אני מוחל.
אם אתה בסדר, אתה מתחרט. אם אתה מבין שאיבדת את הדבר הכי יקר לך, אני מוחל לך. רבותיי, רבי מנו, לסיכום, שאדם מתחרט ואדם מבין, אני שגיתי, אני אהביתי, אני פשעתי, איך יכולתי? איך יכולתי לצייר את הקדוש ברוך הוא? הרי אני שייך לו. בסופו של דבר אני אגיע אליו. אני אעמוד מולו, אני אעמוד בדין מולו. רבותיי, שמבינים ומתחרטים, הקדוש ברוך הוא אומר, זה פתח לתשובה. זה תחילתה של תשובה. רבותיי, אם בן אדם נזכר בימים שהוא היה חוטא, הוא צוחק, מה אני פעם, אם זה היה פעם, מה הייתי עושה, מה הייתי, מה? מילי? בילי? מה? אתה רוצה לשמוע משהו? בוא נספר לך. אני פעם, מי? אומר לו, מה אתה אומר? והיום, לא, היום אני דתי, לא מתאים, לא מתאים היום, לא מתאים. אבל הוא מעלה חיוך שהוא מזכיר את הפעם שלו. האם זה נחשב שהוא מתחרט או לא? מה, אני חייב לספר לך, פעם הייתה לי מישהי ריקי, שיחקנו קיקי, ונסענו למיקי, ושם היה דיקי, בקיצור, נסענו בסוף לשריקי. ואל תשאל, מה זה? לא, אבל זה היה פעם, היה פעם. והוא מחייך, מה זה חמוד? וחשמה, מה זה חמוד? אומר לו, והיום היית עושה את זה? לא, היום אני דתי, לא מתאים, חילול השם. לא, נראה לך, מה פתאום, מה? זה היה פעם. לא, השתניתי. אבל ריקי, מילי? מה לילי ולילי? מילי. מילי, לילי, מילי, לילי, מילי. רבותיי, זה מתחרט? זה מחרטט! זה אומר הקדוש ברוך הוא, הוא צריך להתחרט על זה שהוא כביכול להתחרט. זה חייב חרטה על הבידוי הזה שהוא התוודה עכשיו על לילי ומילי. כשאדם מתחרט, הוא יכול להזכיר שהוא דרס ילד? שמע, נסעתי ברברס. לא, זה היה רברס. פתאום דבקו לי בחלון כזה, ואני יוצא, ואני רואה אותו על הרצפה. איזה חמוד הוא היה. לא, סתם, זה כולה קצת דם על הרצפה. קטשופ, סרט הודי. תגידי, זה נראה לך מפגר? זה טומטום. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם שמזכיר את ההבנות שלו, אבל נהנה מהם, חוייך מהם, זה רחוק מלהתחרט ולחזור בתשובה. מה, את זוכרת איך הייתי מחצאית? נכון, היא רשאית שהזכירה. אבל שהזכירה לך, תבכי. תבכי איך יכולתי להיות כזאת. וסימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתחרט על זה עוד. אם מזכירים לך את העוונות, סימן שהקדוש ברוך הוא, נכון, הוא עבר עבירה. אבל מה הסימן שלי? שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה חרטה חזקה על הכל. רבותיי, אדם צריך להתחרט. אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, אני מתחרט. ובעזרת השם נלמד בשיעורים הבאים מה זה וידוי, מה זה קבלה לעתיד, מה זה תשובת המשקל. רבותיי, יש פה מישהו שחלק מהחרטה שלו שעד היום הוא לא למד, הוא לא היה עם תלית קטן, הוא לא נטל, הוא לא קרא משהו. ניתן לו, נזכה אותו בספר, בדיסק, בנטלה, בתלית קטן. יש פה מישהו עד היום שלא שם על עצמו תלית קטן ורוצה ירים את היד. בוא צדיק שלי, אחד. בוא, מי, לא, מי רוצה תלית קטן ואין לו? היום מתחיל את החלק הראשון בתשובה שלו. בוא צדיק שלי. שהחיינו. מי אין לו תלית קטן ורוצה? תלית לנשים? מי מכאן מהגברים רוצה תלית קטן? ואין לו. עוד חסר שאישה תלך עם כיסוי וארבע פתילות בצדדים. מי עדיין לא נותן לתילת ידיים?
ורוצה לנטול נטילה של שחרית ואין לו נטלה, שירים את היד יביאו לכם. תכף אני אחלק. מי מהקהל פה, גברים ונשים, יש פה ספר לנשים, תבורך נשים. מי שרוצה להתחזק בצניעות, לדעת יותר מהלכות, סיפורים, דברים יפים, מרבנית קדושה ותאורה, ספר שתרם אותו פה, דן גבאי הצדיק, מי שעדיין אין לו, אין לה את הספר, אין לה, ורוצה את הספר, תבורך, רק שתרימו את היד, תספרו לי שם, רננה, תסבירי לי כמה נשים רוצות שם, ויעלו אליכם, כן. מהגברים פה, בוא, רוצה תלית כפרה? בוא, צדיק שלי, בוא. אשריך, אשרנו, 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 שיש לנו צדיק שלי, אתה ברוך תהיה. איזה, ושאם זה היה גול של מסי, כולם היו, אוי. אתה מבין, זרקת לי, זה משהו קטן. כמה ספרים ספרתם לי שם נשים, תבורך מנשים, אבל לוקחים בשביל לקרוא ביום 20 דקות ביום. מי מהגברים, נשים פה רוצה ספר על כל האינטרנט והטכנולוגיה, אצבעותיי למלחמה? מי רוצה ספר שמדבר על כל זה? שירים את היד. מי רוצה את הספר? שם נשים, אצבעותיי למלחמה, כמה? 20 דקות ביום קריאה אבל. כמה? תספרו לי אצבעותיי למלחמה, כמה? רבותיי, יש פה ספר לעובדך באמת, לגברים, מי שרוצה, מחולק פה בחינם, בכבוד. הערב הזה עלי לשמת ג'וליאט בת לולו, יעקב בן שמחה, יעקב בן אשתר, לרפואת אלי בן חווה, אינון בלינור, שירה חיה בת מיטל, אבישק בת מיטל, קמלה בדינה, לפרי בטן, אורית בת... בת שרה מרים, קרן בת חיה, רינה בת חיה, הצלחה פרצה טובה, אמיר בן יהודית, ויקי בת רונית, חנית, אדיר בן קרמלה, מוריה בת מרים, ורד ויולי בת קלרה, שמחה בת רחל, גיא בן נעמי. רבותיי, מי שעדיין לא מקבל מאיתנו עדכונים, שיעורים חדשים, איפה נהיה ומתי נהיה, אני אתן לו עכשיו מספר טלפון, יכניס אותו לזיכרון, ירשום שם ועיר, וצרפו אותי, צרפו אתכם, 050-63-222-63, לשמור את המספר, צרפו אותי, שם ועיר, פתח תקווה, הייתם קהל קדוש, היה איתכם ערב מרתק. מי ייתן שבזכות השיעור הזה נתחרט באמת על העבירות שלנו, נתחרט על המצוות שלא קיימנו ועל הלא תעשה שעליהם עברנו, ונחזור כולנו בתשובה שלמה, ונעבור לצד השני בחזרה לקדוש ברוך הוא, ויקבל אותנו השם ברחמים, באהבה וברצון, ללא תרדות ולא שום צרות וללא יגון והנחה. והקדוש ברוך הוא ייתן לנו כלבבנו הטוב וכל הצדנו מלא אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל לבחר רבן עם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.